מאז ומעולם נמשכו בני האדם אל יופיו של הים. אבל זה לא המקום שהיינו בו בפעם הקודמת. הרפתקת הגלים של לינזי השתבשה כשסופת טורנדו הרסה לה את הכיף. די-ג'יי הופשט לגמרי. יופי של ריבועים, אחי. הודות למהלכים המגניבים של דנקן, החשמלאים ניצחו באתגר הראשון. ובאותו זמן, טרנט שיגע את כולם באובססיה שלו למספר 9. ואילו בת זכתה לאהדת חבריה לקבוצה הודות לקשרי הידידות המורכבים שלה. אומנם הטאז' מהרולד היה מגניב, אך באתגר הבא ניצחו העוזרים בזכות קאזה דוס גוון שלהם. בשוויון אחת הוכרזו החשמלאים מנצחים בתחרות הריקודים, לאחר שטרנט עיקם את הקרסול בטעות, ולשאונה נכנסה לעניינים וזיקתה אותם במסיבה בסגנון הוואי. לאחר שנותרו 11 בלבד, אולי לחשמלאים יהיה סיכוי השבוע. אתם תגלו מיד בהישרדות אקשן! אמא ואבא, אני מרגיש נפלא, חושב לי על שניכם כאן בבקתה. שאלתם מה אני רוצה להיות, ויש לי כבר תשובה בלי בעיות. אני רוצה להיות מפורסם, קרוב לשמש, אני רוצה להיות מחר. תארזו תיקים כי ניצחתי כבר, שום דבר לא יעמוד שוב בדרכי, זה כבר בכיס שלי. כי אני רוצה להיות מפורסם. נה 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 נה. רוצה להיות מפורסם. רוצה להיות מדי כדי לעשות בכלל משהו. המיומנויות המטורפות שלי ממש סולגות מעליי. אני מרגיש את זה. המוג'ה שלי לא עמיד בזיעה. תגיד, אתה לא יכול לנפנף מהר יותר? אתה לוהט, אחי, אבל לי להוט עוד יותר. לא יכול להיות שהצטננתי בחום הזה. אבצ'ו! מים? את הבחורה היחידה שהייתי מוכן להסתכן ולהידבק ממנה באיזה נגיף קטלני. זה מתוק, טרנט, תודה. זו בטח סתם אלרגיה. כן, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. אחלה! אני חושב שצברתי אצלו עוד כמה נקודות זכות. וחזרנו עכשיו לאפס בסולם היחסים. לא שמישהו באמת סופר, טוב, כלומר, חוץ מטרנט. אאוץ'! הגולגולת שלי! תרגיעו קצת, יש באקדחים אלה רק כדורי סרק. טוב, ואחד מהם לפחות אני די בטוח. ובכן, מכיוון שאי אפשר לגבור על החום הזה, אז השבוע אנחנו נצא מערבה. יש מפגש של תושבי העיירה בצהרי היום. תהיו שם בזמן או שאני אסלק אתכם מהעיירה הזאת. אם תסלק אותנו מהעיירה, אז אולי נוכל ללכת לקניון? על החוט הנוראית הזאת. על מה בדיוק אתה מסתכל עכשיו? אין מה לראות, אחי. טוב, תסלחי לי, נראה לך אולי שמשהו לא בסדר בשיער שלי? לא מהמקום שבו אני עומד. אז תקשיבו לי, בוקרים. בכל מערבון טוב יש גיבורים, יש פושעים, יש סוסים וגם בחורות יפות. הגיבור מביס את הפושע ורוכב לכיוון השקיעה על הסוס. אבל מה עם כל הבחורות היפות? זה ממש לא עניינך, בת. אני סתם צוחק איתך. הן בדרך כלל מסתובבות במסבע בזמן המכות בבר. המכות בבר? מגניב! אחלה של שחזור, הרולד אח שלו. ברוב המקרים המכות מסתיימות בכך שהמפסיד עף ישר לשוקת. בשכונה החבר'ה שלי ואני תמיד שומרים זה על זה. הרולד אולי קטן ומוזר, אבל הוא עדיין מהחבר'ה שלי. מעכשיו אני אשים עין על דנקן הזה. כן, זה נעים כל כך. די כבר עם הממתק הזה לעיניים, כולם עכשיו מביטים בי. הגיע הזמן לאתגר הראשון שלכם.
אף קאובוי רציני לא היה עובר אף יום בלי להתאמן בעוקף. זה הזמן להכין את הסוסים! זה הסוס הכי טוב שיכולנו להרשות לעצמנו? אם אתה רוצה מלון 5 כוכבים ושמפניה קוויאר לארוחת בוקר, אז אני חייב לקצץ איפשהו. הוא פשוט מושלם, אל תשנה כלום, גבר. אני לגמרי מתה על סוסים. ג'סטין אמר לי שאני דומה לסוס. הוא כזה מדהים. ביליתי 3 חופשות קיץ במחנה הקיץ של סטיב, איש ימי הביניים. למדנו שם להילחם ברומח, לרכוב על סוסים ולראות גבריים לגמרי בטייץ. פסה זה ממש קשה. מי אמר שמערבון חייב להסתיים בבחור ובסוס שלו? טוב, הרי זה סרט. הבחור תמיד משיג את הבחורה בסוף. טוב, כלומר, אני. אתם קוראים לדבר הזה אתגר? לא כל כך מהר, אתם בוקרים ובוקרות תצטרכו לעלות על הסוס הזה משם. לא משם, אלא מי שם למעלה. מכיוון שהחשמלאים ניצחו בשבוע שעבר, הם יהיו הראשונים. אל תדאגו, המתמחים ללא תשלום שלנו הבטיחו לנו שזה בטוח לגמרי. לי זה נראה בטוח לגמרי. אנחנו ניצחנו בשבוע שעבר, אז למה אנחנו צריכים להיות ראשונים? כי ככה אני אמרתי עכשיו, ואני הרי המנחה שלכם, קריס מקליין. אצ'ו! חבר'ה, נראה לי שאני ממש חטפתי אותה באיזו מחלה. היי, אל תדאגי, אנחנו נעזור לך לטפס על הסולם. חבר'ה, גוון באמת חולה היום. במצב שלה, היא בטוח תיפול ישר מהקרש הגבוה ותנחת על הסוס המסכן הזה. טוב, מה זה היה? איזה סתום! תאכלו לי הצלחה, חבר'ה. כן, קדימה גוון! תלכו קדימה. אנחנו נצטרך קפטן חדש לקבוצה. אני שמעתי את זה. תשברי רגל, גוון! לשבור רגל? זה מה שטרנט אומר לי שנייה לפני שאני נופלת מגובה של 30 מטרים? סתום! סתום! לא מסוגלת לעשות את זה. תאוצה שווה מסה כפול כוח הכבידה, והתוצאה של כל זה היא לא טובה, חבר'ה, ממש לא טובה. תגידי, את בסדר שם, אחותי? גוון! היי, תודה. רק תיזהר על היד. אאוץ'. סתום! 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 זה היה כזה מעולה, גוון! החשמלאים אחת, העוזרים עכשיו תורכם. המצב ממילא לא יכול להיות גרוע יותר. או שאולי הוא כן. אני שמח שזה לא הייתי אני. החשמלאים אחת, העוזרים 0. הרולד, עכשיו תורך. אחלה! כל הכבוד לך על ריכוך העוקף, דנקן. אני חושב ששברת לי את עצם הזנב. חשמלאים 3, העוזרים 0. היו שלום עולם הטוב שלי! אאוץ'! היי! תחזור הנה מיד! יופי של מאמץ, אורן אח שלו. אם סוסים יכולים להתגמש, אז גם הכללים יכולים. העוזרים צברו עכשיו נקודה אחת. מה זה? כן, מותק! קפיצה על סוסים היא דבר גדול! קריס, תשלח מישהו שיעזור שם לדי-ג'יי, נכון? אנחנו כאן בהישרדות אקשן, דואגים מאוד לבריאותם וגם לשלומם של כל המתחרים שלנו. נוסף על כך, אף בעל חיים לא באמת נפגע במהלך הצילומים האלה. כתוב כאן בעמוד 37 בחוזה הדוגמנות המתנשא והמסובך שלי, שנאסרו עליי כל הקפיצות שעלולות למתוח את הנכסים שלי. אני מצטער. אם אני אגיע לסלון היופי המדהים והגדול שבשמיים, אל תתני להדר לקחת את השיער, אוקיי? לא, בחיים לא. אני נשבעת. אני יכולה לקחת את השיער אם תמותי? כאילו לגמרי לא.
יפה מאוד! החשמלאים והעוזרים נמצאים עכשיו בשוויון 3. אתן שתיכן תצטרכו לשבור את השוויון. מי רוצה להקריב את עצמה למען החשמלאים? טוב, אחריי, חברתי לקבוצה. למה אנחנו צריכים לברות כל היום בטבור המכוער שלך? תלבשי כבר חולצה ודי! בטח, כן, כי כולנו ממש אוהבים להביט בתפוזים האלה שמצוירים על החולצה הזולה שלך. טוב, לפחות לי יש שיער. האפרו שלך גדול עד כדי כך שיש לו כוח כבידה משלו. או, אני אראה לך מה זה כבידה. לאן הם נעלמו עכשיו? לא לכאן, אלא ממש לשם למעלה. בוא נתערב שאת לא צוחקת על השיער שלי עכשיו. טוב, אני מניח שהראית לה מה זה. כשאני אומר לה, אני מתכוון לכל הצופים. אוקיי, את ממש לא חייבת למלא את כל הבגדים שלי באבק. נראה לי שהקבוצות עדיין בשוויון 3. אז ניגש לאתגר הבא, למען שובר שוויון בוקרים קטנים. שמישהו יוריד אותי מכאן תכף ומיד! הלו? מישהו? סימן ההיכר של כל מערבון טוב הוא קרב השליפות המהיר והעצבני. הקפטנים יבחרו בבוקר הכי חזק שלהם, והוא יתחרה במה שיהיה כנראה קרב עד המוות. הלו? אני מבין. טוב. עורכי הדין שלנו הודיעו לי שאתם רשאים לראות עד שמישהו כאן ייפצע קלות או יבכה ממש כמו תינוק. אבל מתברר שקרב עד המוות אסור לחלוטין בתוכנית הזאת. הגיע הזמן לבחור את הקאובויים, אנשים. אם אני רוצה שיהיה לי איזשהו סיכוי עם גוון, אני חייב למצוא איזושהי דרך לעזור לה. העוזרים בוחרים אורן. מה? אתה רוצה להשתמש באורן כמטרה במטווח הזה? הרי אי אפשר בכלל לפספס אותו. טוב, הוא באמת קצת גדול. אני לגמרי תופס כאן את הרחוב כולו. אורן, תלבש כבר מכנסיים, דביל. הוא שוב מוותר למעני על האתגר הזה. אני ממש לא רוצה לנצח ככה. סוף סוף אני חושב שהצלחתי. בחיי, הבנות האלה מתוסבכות כל כך. אורן, אנחנו היינו צריכים את המים האלה לקרב השליפות המהיר והעצבני שלנו. אל תסתכל עליי, אני לא סוחב עוד מים בחום הנוראי הזה. סליחה, הייתי ממש צמא. אוקיי, אז אתגר חדש. מכיוון שאורן הרס את התחרות הקודמת, האתגר הסופי שלכם היום יהיה תפיסת עגלים בחבל. איפה התינוקות החמודים של הפרות? אין שום עגלים, אחי. העוזרים הם הבוקרים והחשמלאים הם הבקר. אם הבוקרים תופסים את הבקר, הם מנצחים. אם הבקר יצליח להתחמק מהבוקרים, הם ינצחו. אבל איך אנחנו נדע מי ומי? העוזרים יכבשו את קובעי הבוקרים היפים והמדהימים האלה, החשמלאים יקבלו ממני עטינים! אתה היית חייב לשאול, מה? סליחה, אבל נתערב שתראי חמודה בכובע הזה, גוון. פשוט מתוקה לגמרי. פשוט מתוקה לגמרי? סתום. אני שוב מפשל בגדול. יש ציפ של פרה על הראש שלי! $1,000,000 מטופשים. אז הבקר שלנו רוצה קצת קש? אז המנחה שלנו רוצה סנדוויץ' עטינים? אני אחלה. שף ישפוט עכשיו בתחרות שלנו. יו שף! אני מת על הסמנה שלך, שפה! אולי אחרי שיחליף בגדים אני אחזור הנה כדי לשחרר אותך. אני לא מרגיש את הידיים שלי. אז בואו נתחיל בתחרות קשירת העגלים. תגידי, איפה למדת לעשות את זה? תפיסת עגלים בחבל, תרגילים בשרביט, הכל עניין של סיבוב מפרק היד. יחסית בשביל בחור גדול אתה ממש לא יציב, אחי. טוב, אז 2 פרות כבר נתפסו ונותרו לנו עוד 4. כל זה לא היה קורה אם קריס היה לוקח אותי לקניון כמו שהוא הבטיח לי. אוי, איזה באסה. קרוב כל כך. אוקיי, זה פשוט חייב להיפסק. למה טרנט לא יכול לשחק משחק הוגן ודי?
איזו בחורה לא אוהבת כשבחור עוזר לה כל הזמן. פותח לה את הדלת, פותח לה צנצנת חמוצים, עוזר לה לנצח בתחרות על $1,000,000. לא תתפוס אותי! לא תתפוס אותי! צודק! אני לא תופס! תפסתי אותך, קאובוי! לינזי, אני בקבוצה שלך. תתפסי את הבקר, אוקיי? את יודעת, אלה עם העטינים? אתה כאילו כזה מצחיק. בדיוק עכשיו גיליתי שיש לי חוזה חדש לדוגמנות צוואר. מתברר שיש לי גידים מדהימים לגמרי. רואים? אתם רואים? תסתכלו. נו, מוצא חן בעיניכם? לא בפנים או בצוואר, בידיים, בכפות הרגליים, ברגליים, בברכיים או שום דבר באזור החזה. תפסתי אותך! זה היה יותר מדי קל! שלום לך, מותק שלי. טוב, אז מה יש לנו כאן? הבקר בעצם תפס את הבוקרים, קצת לא צפוי, אבל מה אכפת לי? החשמלאים מנצחים! כן! הלו? אנחנו באותה קבוצה? מה, תתחיל להתנהג עכשיו כמו במחנה שלי מהביניים? אני יכול להשתחרר מתי שרק בא לי. אתם העוזרים, אתם לוזרים. ואתם יודעים מה קורה ללוזרים, נכון? איזה עוזר רוצה לקבל קצת חום ואהבה? יש לך משהו בצורת האות ג'? ג'? כלומר כאילו גוון? טרנט רוצה קביעה בצורת האות הראשונה של השם שלי? טוב, תודו שזה כבר לגמרי מוגזם. סתום, סתום, סתום! היי, תודה. לפי המחלקה המשפטית שלנו, אסור לי לסמן אתכם, אז כנראה אאלץ להסתפק בסילוק אחד העוזרים בטקס קריס המוזהב המרגש ביותר שהתקיים אי פעם. הכי מרגש. עכשיו, תלכו כבר להתקלח. ממש מסריחים. נו, תזדרז כבר, הרולד! כן, אני ממש חייב פיפי עכשיו. מובן שבחיים לא הייתי עושה את זה בתוך החבית. אוקיי, כן הייתי. אבל אני עדיין לא סיימתי לחפוף את השיער! סבבה! הייתי רוצה לשמוע סיבה אחת טובה למה בעל התסרוקת המוזרה הזאת בחולצת הגולגולת ממשיך להציק להרולד. אתם רוצים לדעת למה אני מציק להרולד? אז הנה רמז. הגובה שלה בערך כזה, יש לה שיער חום יפהפה לגמרי, והיא יכולה ממש לקרוע אתכם לגזרים. לא, זה לא דוב, זו קורטני. הרולד הביא לסילוקה של קורטני בעונה שעברה. כן, נקמה היא... מה קרה לרחצה בחבית ממש כמו כולנו, אה? טוב, אני מניח שכבר עשיתי מעצמי מספיק צחוק היום. טרנט, אנחנו ממש צריכים לדבר. בבקשה תגידי לי שזה לא מה שאני חושב שזה. זה לגמרי מה שאתה חושב. אמרתי לך לא להגיד את זה. טרנט, אתה ממש אחלה בחור, אני מתכוונת לזה, אבל זה ממש לא הולך יותר. תגידי, זה מפני שאני הצעתי שיסמנו אותי באות ג'? לא... טוב, כן. אבל זה לא רק זה, טרנט. יש לך כאילו קטעים מוזרים, ולי יש קטעים מוזרים משלי, אני מבינה את זה, אבל אתה מוותר כל הזמן על אתגרים למעני, ואני חייבת לנצח כאן בדרך הוגנת, אוקיי? מה את בעצם מנסה להגיד לי? טוב, זה נגמר. אני ממש מצטערת. אני מבין אותך לגמרי, גוון. וגם אני מבין. תספרי להם מה שהרגע שמעתי אותך אומרת לטרנט. סליחה, אני לא יכולה לשמוע אותך. צ'ו, אוזניים סתומות. טוב, אז אני אעשה את זה. טרנט מוותר בכוונה על כל האתגרים שלנו למען גוון. לא נכון! גוון בחיים לא הייתה נותנת לטרנט לעשות את זה, בחיים לא, נכון גוון? תלוי עד כמה... יש דרכים אחרות טוב, זה נכון. שניכם רימיתם אותנו? איך יכולת גוון? את חברה שלנו! זו ממש לא הייתה אשמתי, אני בכלל לא הייתי שותפה לזה, אני נשבעת. למה שאנחנו נאמין לך? כי אני נפרדתי עכשיו מטרנט. אוי לא! איזה מסכנים את וטרנט! כל העניין הזה יכול להיות תחבולה בכלל. איזו אסטרטגיה כדי ששניהם יישארו אחרונים. וואו, גם יפה וגם חכמה. אני לא הייתי שותפה לזה, אני נשבעת לכם. תוכיחי לנו. בסדר, אז תדיחו את טרנט. המצב בינינו ממילא כבר נהיה יותר מדי מסובך. אתם רק תעשו לי טובה. שכה תהיה לי עוגה! היא מבלפת עכשיו! אנחנו נראה מה עוד יקרה. מה שלא יהיה, את חייבת לנו בגדול, גוון.
ההצבעה כבר הסתיימה. מי שמקבל קריס מוזהב, פירוש הדבר שהוא נשאר. טוב בינתיים. מה קרה השמלה שלך? וקריס המוזהב מוענק לינזי ובף. ג'סטין? ואחרון אחרון חביב? אורן! היי, סליחה, אחי. סליחה. מה? זו בטח איזושהי טעות, אחי. טרנט, הגיע הזמן שאתה תעזוב. אבל אני לא יכול לעזוב בלי להיפרד קודם מגוון. יושף! אתה מוכן לעזור לי כאן? גוון! הרכבת לעיר המשוגעים יוצאת וטרנט נוסע בה. אתם הבאתם אותי הנה רק כדי לגרום לי הרגשה רעה? כן, את צודקת. טוב, אז זה הצליח. אני סיימתי תפקידי כאן, אז נתראה בפעם הבאה, מגנובים בהישרדות אקשן!